יש ליל הושנה רבה ועוד הכנה לשמחת תורה. שמחת תורה זה חוויה בפני עצמה, כמעט שאצלנו כבר הושנה רבה ואנחנו נכנסים לזה, אין לנו שמיני עצרת. ובאיראן יש שמיני עצרת, חג שמיני עצרת, וזה מאוד מעניין, זו חג בפני עצמה. אמנם לא מתכנסים כולם בבתי כנסיות, ודווקא בימים אלו שיש את המשבר קורונה, מנסים. אז משפחה הגרעינית נמצאים ביחד ומחכים ליום הפקודה, שזה שמחת תורה. ושמחת תורה זו חוויה בפני עצמה, שכולם מוצאים את הספרי תורה וקונים ספרי תורה, ואז כל אחד ואחד, בעצם התרומות הגדולות ביותר ניתנות בחגים, במיוחד בשמחת תורה, שכל אחד משבע הקפות שהם עושים, יש עשרות, כל אחד מבתי כנסת, עשרות ספרי תורה יש לנו. עשינו איזשהו מבצע לפני כמה שנים מיזד, שהיו שם קרוב לאיזה 70 ספרי תורה עתיקים מאוד. עשינו איזשהו מבצע לחבר את הקהילה הטהרנית עם קהילה יזדית, כיוון שמאות בתי כנסת היו שם, אני חושב כמה בתי כנסת שנסגרו ולא נותרו, המון יזדים לרוב או באו לארץ או שבאו לטהרן, את הספרי תורה האלו העבירו לאיראן. וזו חוויה שמביאים את הספר תורה מיזד בריקודים שעושים, כמו הכנסת ספר תורה, ספרי תורה שבהיכל שמוצאים אותם בהקפות גם מקבלים את ספרי תורה שאנשים תרמו לעילו נשמת יקיריהם, וספרי תורה שאכן שובעו ממקום למקום על מנת להשתתף בשמחת תורה בצורה חווייתית ביותר. כמה רבדים, שרים